ההדרה של מגדל העמק, עבר הדאטרה, רון חמינו היקר, ראש הישיבה, נלקח בסערה השמיימה. במוצאי תשעה באב חז"ל אומרים, קשה סילוקן של צדיקים כשרפת בית אלוקינו. מורנו ורבנו, מתי הלכת? כשגמרנו להתאבל על חורבן בית המקדש. אתמול ישבנו בקינות, קראנו קינות, קראו לפניך מגילת איכה עם כל הזיכרון שעבד ממך בשנים האחרונות. המשכת פסוק פסוק, ולא רק באיכה אלא גם בספר איוב. מרגלה בפומה, כשהיינו בנוף העמק מסיימים את הקינות בתשעה באב, היינו יושבים וקוראים בספר איכה וקוראים בספר איוב. מוריי ורבותיי, אין לך יום יותר גדול מהיום הזה. קשה סילוקן של צדיקים כשרפת בית אלוקינו. אנחנו מכבדים בדברי הספד, עוד נדבר בעזרת השם, את החתן הגדול שיבדל לחיים טובים, הרב אליהו כלפה. בבקשה. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשה, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. היו לנו לחומה ומחסה ביום זעם, זועקים אף ולחשם, חמה עצרו בשבעם. אבינו, מורה דרכנו, חמינו היקר, שהיה שמו הרב מנחם בפי חול, מדריך אותנו בכל צעד. חז"ל אומרים 3 ימים לבכי, אין בנו כוח להספיד, רק לבכות. פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה, לא רק של מגדל העמק, של ארץ ישראל כולה. הרי היית נחשב בעיני גדולי ישראל כגדול הדור. ששמענו מגדולי ישראל, מהרב שך זצ"ל, מרב חיים קניאבסקי זצ"ל, זה לא רק למגדל העמק אבדה, זו אבדה לכל עם ישראל, לכל ארץ ישראל. אמנם היית במגדל העמק והרמת את מגדל העמק, הקמת עולה של תורה כאן, אבל מצודתך פרוסה בכל ארץ ישראל. הרי התלמידים שלך פרוסים בכל רחבי הארץ וגם בעולם. אבדה לכל עם ישראל, אנשי אמונה עבדו. ממש אנשי אמונה, אמת ואמונה, אמת הייתה לרגליך בכל צעד. לא עשית שום דבר שהוא קצת סוטה מן האמת. גם כשהדברים היו לרועץ לך, בכל מה שהקמת, התורה הגדולה שהקמת, תלמוד תורה, ישיבה, כולל,
כשהדברים היו סוטים מן האמת ויתרת על הכל. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם. הגנת על כל המשפחה, על כל העיר, על כל יושבי ארץ הקודש, בלימוד התורה, במידות, בענווה. גדולה מיתת צדיקים היא שרפת בית אלוקינו, כמו שאמרו אתמול. עוד ישבנו ובכינו על בית המקדש, ועדיין דמעותינו נוזלות, ועכשיו זה חורבן שני. על מי השארת את הצאן? מי יורה לנו את הדרך? מי יפשוט לנו את הספקות? הרי אתה היית דעת תורה אמיתית, דעת תורה אמיתית, בלי סטיות. אין עוד אנשים בדור שלנו עם התורה, עם הדעת תורה האמיתית הזו. על מי נטשת את הצאן, אבינו? עוד ידובר הרבה, אבל לא עת עכשיו להספיד. אנחנו רק צריכים לבכות מרה על החורבן, החורבן האישי שלנו, של המשפחה, של הישיבה הקדושה שהקמת. ברוב עול והון, ולא בחרת בשום אמצעי להקים עולה של תורה. אשרי הגבר הוקם על. שאמרו חז"ל על דוד המלך שהקים עולה של תשובה, של תורה. מורנו אבינו, הרבה יש לדבר בשבחך, אבל הזמן קצר והמלאכה מרובה. רק נבקש שתעלה לרצון השמיימה, להניץ יושר על הרבנית שעמדה לימינך. זה לא היה פשוט בכלל, אבל עמדה לימינך ברוב עוז וחיל. ליץ יושר עליה, שיהיה לה כוחות נפש, להמשיך את המפעל הגדול של חיים שלך, של החיים שלך. ומזמן ראינו דברים שאמרת עליה, שצריך ללמוד ממנה את האמונה והביטחון בבורא עולם. מבקש ממך שתעלה השמיימה ותמליץ עליה יושר, שיהיה לה בריאות, כוחות, נפש וגוף לעמוד ולהמשיך במפעל הגדול והנורא שלך. ועל כל המשפחה, ועל כל תושבי מגדל העמק, ועל כל יושבי הארץ הקדושה הזו, שיאמר הקדוש ברוך הוא די לצרותינו, ישלח משיח צדקנו, ונזכה לתחיית המתים. תבוא אתה בראשנו לקבל את משיח צדקנו, יבולע המוות לנצח. ומחה השם אלוקים תימא מעל כל פנים, אמן כן יהי רצון. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך, מורנו ורבנו. כמה תלמידים יש לך פה מסביב, כל מגדל העמק תלמידיך. השותף הגדול, מורנו ורבנו אמר התיאטרא, הרב יצחק דוד גרוסמן, מכובד בדברי הספד. בכבוד.
אוי לנו כי חטאנו, כי כך הרתה בימינו, כרם ביום בהיר. השמועה הזאת, הרבה תפילות והרבה בקשות, ביקשנו מהקדוש ברוך הוא שייתן לרב רפואה שלמה, שיאריך ימים עוד, כי הימים שלו זה הימים של עם ישראל. רבותיי, אנחנו עוד בהלם וקשה מאוד להתבטאות מה שיש בלב ובמוח. צריך לזה שעות לתאר את הרב הולך בשבת מלמעלה למטה כמה וכמה פעמים, לדבר על התלמידים, לחזק, לראות את הרב מתגלגל ממקום למקום כדי להחזיק את המוסדות, לראות את הרב עומד כצור חלמיש על כל ענייני הקדושה של מגדל העמק, לראות את הרב עוד בבחרותו, בצעירותו, בלימודו, לשמוע את הלימודים שלו, השיעורים שלו. כל זה צריך הרבה זמן לבאר את זה, כדי שנבין את האבדה הגדולה שמגדל העמק מאבדת ועמדה עכשיו. רבותיי, הרב מנחם נפטר, הסתלק מהעולם בזמן שריפת בית מקדשנו. חז"ל אומרים שעיקר השריפה של הבית מקדש היה היום, היה דעה, ואנשי נפש צמים גם היום. למה עושים את זה בתשעה באב? כי ההתחלה של הצרה היה בתשעה באב, אבל עכשיו נשרף בית המקדש. חז"ל אומרים לנו, גדול סילוקן של צדיקים יותר משריפת בית המקדש. חז"ל, כשצדיקים נפטרים מהעולם, זה יותר צער אצל הקדוש ברוך הוא ממה שהחורבן בית המקדש. כי הצדיק שמביא את הקדוש ברוך הוא בעולם הוא כל רגע בית מקדש. הוא לא רק בית מקדש לעצמו, הוא בית מקדש לאחרים. ועשו לי מקדש ושכנתם בתורה. מי יכול לתאר את המסירות נפש להקים את המוסדות? אם זה נר הצפון, ואם זה נזר התורה, ואם זה מגדלור, ואם זה תלמודי תורה. אמרתי, אפשר לעמוד פה שעות על גבי שעות ולדבר. אוי, חז"ל אומרים שסילוקה של הצדיקים זה כמו שהשמש ירדה באמצע היום. שמעתי פעם, למה באמצע היום? כי כשהשמש במזרח היא מאירה במזרח, כשהשמש במערב היא מאירה במערב, כשהשמש באמצע היא מאירה לכל. יש אנשים שיש להם קטע אור בצד כזה, עשו פעולה כזאת. יש כאלה שעשו פעולה אחרת. יש כאלה שעל הכל, העירו על הכל. אנחנו מלווים פה את הרב מנחם שהעיר על הכל באמצע, כשמש בצהריים, כמו שהשמש בצהריים מאירה על הכל, ככה זה היה. רבותיי, הלב שלנו סרטום, היינו צריכים לבכות, אבל מה נעשה? כתוב שמי שבוכה, השם לוקח את הדמעות, שם את זה בגנזיו. הלוואי שנוכל, כל כך ההלם הוא גדול, שאפילו קשה לבכות, ההלם הוא גדול מאוד. אף אחד לא חלם לפני הבוקר שנשמע בשורה רעה כזאת. יקיריי ואהוביי, הרב מנחם מסר את נפשו, גופו, יום ולילה, כדי שיהיה תורה במגדל העמק, כדי שיראת שמיים, כדי שהתלמידים ילמדו כמה השקיע נזר התורה, כמה השקיע נר הצפון, כמה השקיע בזמנו במגדלו. כל זה נשאר למעלה. אין מלווים לו לאדם, לא כסף ולא זהב, אלא תורה ומצוות ומעשים טובים. כל התלמידים, הרב מנחם,
רבי אברהם בן סולטנה, בן מסעוד, שאתה עכשיו עולה למעלה, כל התורה במשך כל 50 שנה האלה מלווים אותך. התלמידים שלמדו, שמעו אמן ישמר רבה, ששמעו שבת, ששמעו כשרות, כל מה שהיית בקשר, כל השגת לך זכות, כל זה נשאר. מכל מצווה נברא מלאך, כי מלאכה מצווה לך. המלאכים האלה שהם נבראו מהתלמידים, מהפעולות הקדושות, המלאכים האלה ילוו אותך למעלה, ילוו אותך למעלה לנצח. כתוב על יעקב אבינו שהוא לא מת. שואלים חז"ל מה פירוש לא מת? הרי ראו שכפו אותו, חנתו אותו. אומרים חז"ל, מזלו בחיים, אף בחיים. אם השאיר ילדים טובים, אז הוא בחיים. אבל אנחנו השאיר ילדים כלליים וילדים פרטיים, במשפחה נפלאה ונכדים והחתנים, משפחה נפלאה. אני מלווה אותו מההתחלה. מי יכול לתאר לאט לאט? נבנה שבט של הרב מנחם, של תלמידי חכמים, יראי השם, כל המובנים, החתנים, הבנים, הנכדים, הנינים, כל זה. אז הרב מנחם לא מת. מה זה אור בחיים? אור בחיים, נמצא בחיים, גם אומר חז"ל לקודש קודשים. ואין ספק שכל המשפחה תעשה את הכל, ואנחנו גם נעזור בעזרת השם כמו שהיינו תמיד. מי יכול לתאר את הקשר שניבדל לחיים טובים? מי יכול לתאר את הקשר של יותר מ-50 שנה? ואיזה על זה צריכים ספרים אפשר לכתוב עליהם. ספרים אפשר לכתוב. אבל כל זה המשפחה תשתדל, וכולנו נעסוק בדבר שהמוסדות ימשיכו. אם זה נר הצפון, אם זה התלמוד תורה, אם זה ישיבה קטנה, אם זה המוסדות, אם זה הפעילות. הרב מנחם יקירי ואהובי, תתפלל על אחיך רבי דוד, תתפלל עליו, צריך הרבה שמיים, דוד ומשה בן סולטנה, איזה תלמיד חכם בשמיים צריך, הרבה שמיים עכשיו, יש לך את הכוח להתפלל עליו, כולנו נתפלל עליו, השם ירחם עליו, שנשלח לו רפואה שלמה. יקיריי, תושבי מגדל העמק, היינו צריכים כל התושבים ללוות, אבל ככה עשה השם. הרב מנחם זכר שהולך להיקבר בערב שבת אחרי חצות, זה דבר נפלא. מי יכול לתאר את הדבר הזה? זה שווה כל הכבוד של מיליון אנשים שהיו פה בלוויה, לא מגיע לחצי לכלום לעומת הזכות הזאת. ירושלים עיר הקודש, ערב שבת קודש, שבת נחמו עמי. בואו נתנחם רבותיי, קשה להתנחם. קשה סילוקם של צדיקים יותר משריפה על בית המקדש, יותר מהחורבן. חז"ל זה קודש קודשים, וזה קורה היום, שריפה על בית המקדש. יהי רצון השם לעזור, שהשם ירחם על עם ישראל, שהשם ירחם על הרבנית שלו, שהיא הייתה, ושמיתן אריכות ימים. מי יכול לתאר את המסירות של הרבנית שלו, לא למשפחה, לא בלילה, בכל המשפחה. כמה שנדבר לא נגמור. הרב מנחם, ברבים פה אני מבקש ממך מחילה. אתה יודע, בכל זאת עבדנו כל כך הרבה שנים ביחד. השתדלנו תמיד להיות באהבה, השתדלנו לוותר, למחור ולסלוח. אבל בכל זאת, אולי פגענו בכבוד שלך, אולי לא ידענו להעריך אותך. הנה פה ברבים, מבקש ממך מחילה וסליחה. לי לכל מי שלא ידע איך לכבד אותך. והקדוש ברוך הוא לכם עלינו תושבי מגדל העמק. כתוב, אני רק אציין בזה, כתוב בפרשת כי תישא את ראש בני ישראל, אומר האור החיים הקדוש. אם השם לוקח את ראש בני ישראל, תשמעו את הלשון שלו, נפקודיהם. מה זה נפקודיהם? בלשון נפקד, חיסרון. נפקד, זה בא מהחיסרון שלנו. עוד פעם, כי תישא את ראש בני ישראל נפקודיהם. זה קורה בגלל אנחנו אשמים, אבל אנחנו אשמים.
נפקדים, חסר לנו. אז מה עלינו לעשות? שכל אחד צריך לתת כופר נפשו לשם. אומר האור החיים, מה זה כופר נפשו? אתה צריך לתת כופר בשביל הנפש שלקחו. כל אחד צריך לחשוב, אולי אני אשם, אולי קרה משהו, אז מה לך לעשות? לעשות כופר נפש נפשו. איך לעשות כופר נפש? על ידי תשובה ומעשים טובים, על ידי התחזקות באהבת חינם, שיהיה אהבת חינם, שלא יהיה מחלוקת, ובעוד שלא יהיה מחלוקת, משפחה יקרה רב מנחם, תהיו מאוחדים, זה הזכות הכי גדולה בשביל הרב, להיות מאוחדים. רבותיי, נהיה מאוחדים, נבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל, ונקיים בנו פעילה מוות לנצח, לא נוסיף לדבר עוד. איי. אנחנו מבקשים מהציבור לקחת בצד שמאל שלי כדי שיוכלו בחוץ להיכנס, יש עוד מקום. כנסו שמאלה, ימינה. להיכנס ימינה של הציבור, להיכנס עוד ימינה, יש עוד אנשים בחוץ וצריכים להיכנס. תלמידו של הרב מנחם, תלמיד של הרב מנחם. כמה דקות. אי אפשר... מכובד בדברי הספק. ברשות מרנן דרבנן, ראשם מורנו ורבנו, חייבים ברוחמן, חביתה. נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו, על זה הידע בליבנו. אנו מלווים במנוחת עולמים את מורנו ורבנו, הרב הגאון, מעוז ומגדול, איש אשכולות, יותר מ-50 שנה שאני מכיר אותו וגדלתי עם ברכיו, מורי ורבי. מלווים אותו דווקא ערב שבת קודש פרשת בית חנן. כמה תפילות, כמה בקשות, כמה בחינות לפני השם יתברך, שתישאר עמנו. ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים אתה חילת להראות את עבדיך, את גודלך וידך החזקה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אל תוס אל דבר אליי עוד בדבר הזה. רב לך, אל תוס אל דבר אליי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה ושא עיניך וראה, ימה וצפונה ונגבה ונגבה. עלה רבי אברהם, עלה למעלה, ותראה איזה שכר גדול עשית בשמיים, איזה דבר גדול עשית במגדל העמק, בכל העמק כולו, ביחד עם מורנו אברהם שיחיה ולחמים ושנים. כמה שנים השקעת, כמה ימים השקעת, כמה שבועות. קירות של אדם ביתו מעידים עליו, העיר כולה מעידה עליך, האדמה של העיר מעידה עליך, כמה שטרחת ועמלת ויגעת בשביל העיר הזאת. אני זוכר את שקירת השבת לפני 40 שנה במגדל העמק, שרצו לפתוח כאן דברים, ואתה עמדת בפרץ ולקחת אותי ואור יעדה ביחד, ועשינו כל מיני דרכים, כל מיני אופנים, שחס וחלילה לא תיפגע השבת כאן בין המגדל העמק. מסרת את נפשך, כולם היו בניך, כולם היו בניך. כל המלמד בנו חברו תורה כאילו ילדו. כמה היו בנים לך, כמה תלמידים השתבח שמו לעד, והלך לפניך צדקך. כולם יכולים להעיד שאתה מסרת נפש על כל שעה ועל כל תורה ועל כל שיעור ועל כל דף היומי ועל כל תלמודי תורה וכל הדברים. לא משנה, זה לא עניין אותך שום דבר, העיקר שהילדים ייכנסו לתלמוד תורה פה, תלמוד תורה פה, ישיבה פה, ישיבה פה, העיקר שייכנסו לישיבה. זה היה הרצון שלך, זה היה השאיפה שלך, לא עניין אותך שום דבר אחר. מוריי ורבותיי, זה אבדה גדולה לעיר כולה. אבד לנו הכתר של העיר באמת שמסר את נפשו, ומסר את נפשו ביחד עם מורנו ורבנו שיחיה לאורך ימים שנים. עשה רבות למען עם ישראל, למען להחזיק את התורה כאן, לא בימים האלו, אלא לפני 40-50 שנה שהיה קושי גדול מאוד בכל דבר ודבר של רוחניות של עם ישראל, והוא מסר את נפשו ונתן את כל חוקו. מוריי ורבותיי, אני רוצה לספר פה מעשה, דבר גדול ועצום. אני
לא הליך בדברים. גם הרב שיחיה לאורך שנים היה מעורב. כשהייתי בצבא התקבלתי ליחידה מאוד מאוד מיוחדת והחתימו אותי, רצו להחתים אותי לכמה שנים טובות במקום גדול מאוד מאוד. אמרתי להם, תנו לי כמה ימים ללכת לבית. הלכתי לבית, מוצאי שבת, הגיע מורנו ורבנו שיחיה לאורך שנים, הרב יצחק דוד גרוסמן, הבית של אבא, ופתאום הוא רואה אותי. סיפרתי לו את זה, אמר לי, בוא, אתה עכשיו הייתי עולה איתי לבית. אני עולה איתו לבית, ולמחרת כמובן, מי תופס אותי, הולך איתי ימים ולילות, שעות על גבי שעות, על גבי שעות, על גבי שעות, מסר את נפשו בשבילי, מסר את נפשו בשבילי, שעות על גבי שעות, אנחנו הולכים בדרך בתוך מגדל אור, הלוך חזור, הלוך חזור, הנה פה, הנה שם, בוא איתי לפה, בוא נעשה קופה פה, בוא זה, בוא זה. והם נתן את הנפש, מסר את הנפש, והוריד אותי מהדבר הזה, וברוך השם. תדע לך רבי אברהם, לא רק מגדל העמק, היא שלך, גם בית שני שלך. גם בן שני שלך, גם כל העניין הרוחני בכל המקום, כל העמק כולו, זה הכל תלוי בך. המסירות שמסרת את נפשך בשביל העם, בשביל עם ישראל. נתפלל כולנו ברגעים המאוד נעלים והקדושים שבו נשמתך עולה לכיסא הכבוד. תבקש רחמים על עם ישראל, על לומדי התורה, על התלמודי תורה, על כל הישיבות, על כל הדברים. אני בטוח כמו שהיית בחייך למען התורה, כך גם תהיה את עמוד התפילה, עמוד הבקשה בשביל של עם ישראל, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור לשמור את כל תורת לומדי התורה בארץ ישראל, בעם ישראל בעזרת השם, בכל מקום ומקום, אמן כן יהי רצון. אח היקר, תלמיד חכם גדול, הרב דוד ומשה בן סולטנה, מכובד בדברי הספד. וגם שנה וגם שנתיים. ואדם נענה, התכוונתי לבן שלו לפני שבועיים, אתם לא מכירים אותנו. אתם לא מכירים. אני רצון שיעלה תחת כיסא הכבוד ולבקש על הבנים, על הבנים, וגם בכללה, גם בבדיקה, רפואה שלמה בעזרת השם, וגם זה נגמרה לנו. מוריי ורבותיי, נמצאים איתנו כאן מאות וגם אלפים יהיו. אי אפשר לכבד את כולם, אי אפשר. אבל תלמידים, רבנים, שגדלו על ברכיך, מורנו ורבנו, אמרתי כבר קודם, כולנו תלמידיך. אפילו אנחנו שלא למדנו בישיבה אצלך,
אבל כשהתחתנו היינו תלמידיך. מוריי ורבותיי, אנחנו מכבדים בברכה בדברי תורה והספד את הרב יוסף גיגי, בבקשה. מכבדים בדברי תורה והספד את הבן היקר מעוז ומגדול, רבי יהודה מנחם, בבקשה. אבי אבא, קודם כל הוא היה אבא בגשמיות, אחר כך אבא ברוחניות. אוי, כמו שאמרו פה, קשה מיתת צדיקים כשרפה בית אלוקינו. אבל רבי יוחנן, אילו הייתי באותו הדור, הייתי קורא לעשירי, מפני שרובו של היכל נשרף בעשירי. רבינו הקדוש היה היכל של מגדל העמק, היה אורים ותומים. בכל הדבר הקשה הביאון אל משה. הוא היה זה האיש מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. כל הדבר הקשה היו מביאים אליו. כתוב דרכי ציון אבלות, דרכי מגדל העמק אבלות. שהנביא רוצה לדמות את שריפת בית אלוקינו, הוא אומר גדול קיים שברך. הוא לא מדמה את זה למשהו אחר, הוא לא מדמה את זה לדוגמה אחרת. גדול גדול קיים שברך, הים אין לו סוף. מגדל העמק גדול קיים שברך. גם אלו שנמצאים בעיר וגם שנמצאים בחוץ על הכל, כולם היו בניו, כולם היו תלמידיו. אין מקום בארץ שאני הולך ולא אומרים לי אני הייתי התלמיד של אבא שלך עוד לפני שאני נולדתי. כל החיים שלהם הם על פי רבינו הקדוש. הלילה אני בוכייה, עיני יורד המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. הרב מנחם, כמו שנקרא בפי כל, הוא היה משיב נפש, הוא היה משיב נפש בכל הדברים. הוא היה משיב נפש גם ברוחניות וגם בגשמיות, גם בעזרה, גם להכיל את כל מגדל העמק, להכיל את כל הבעיות ואת הצרות שלה. אוי רוח אפינו משיח השם, אשר אמרנו בצילו נחיה. חשבנו שיש עוד הרבה זמן, עוד אמרנו בצילו נחיה עוד שנים רבות. אבל האמת במחשבה, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד קצת. אוי, אני חושב לעצמי, שאם באמצע מפעל החיים, באמצע החיים, הוא היה הולך, אנחנו לא היינו יכולים להכיל את זה. אז הקדוש ברוך הוא עשה לאט, עוד קצת. איך אומרים, אי אפשר להכיל סילוקו של כזה צדיק. יתומים היינו ועיניו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו.
הוא היה מסילת ישרים, הוא היה אורחות צדיקים, הוא היה גאון בתורה, גאון במידות, גאון במוסר, איש האשכולות, איש הכל בו, איש הכל בו. הוא גם היה ראש ישיבה, וגם היה רבי, וגם היה בעל המוסר הכי גדול. כמה גדולי ישראל כיבדו אותו. כשהוא היה מגיע לרב שך, אני ראיתי בעיניי את חזקאל שחייק רץ לרב שך ואומר לו, הרב מנחם הגיע. כשהוא היה בא לרב חיים קניאבסקי, היה קם לכבודו והיה מביא לו כיסא לשבת איתו. כל גדולי ישראל העריכו אוכל כאחד גדולי ישראל. אוי, על זה היה דמה ליבנו, עלי חשכו עינינו. זה תשעה באב אמיתי. אני לא רוצה להאריך, אבל אני רוצה לומר, קודם כל, אבא, אנחנו מבקשים ממך סליחה וכפרה על כל השנים, על השנים שהצלחנו לטפל בך. תמליץ טוב בעיני הרבנית אמא, כמה היא מסרה את נפשה עליך. אוי, ועל המוסדות, כמה החזקת אותם במסירות נפש של ממש. 10 אצבעות, ידיים ורגליים. אוי, בכל נפשך, בכל לבבך ובכל מאודיך. כמה היה חורה לך על משהו שקורה במגדל העמק, בכל הנושאים, בכל האגפים, בעירובין, בכשרויות, כל דבר לקחת על עצמך, כאילו זה דבר אישי שלך. היית אביהם של אלפי בני תורה. ותמליץ טוב בעדינו, בעד כל המשפחה ובפרט על הרב דוד. ומבקש, תקרא שערי שמיים, שיתרפא, שישלח השם דברו וירפאהו, ויחזור לאיתנו הראשון. גדול קיים שברך מפלח. אני מקווה שבעזרת השם השבעה דנחמתה ינחם אותנו אולי ומן המוות לנצח ומחה השם דמעה מעל כל פנים, אמן. ראש העיר מר יעקב בן חיים, מכובד בדברי הספד. משפחת מנחם היקרה, רבנים נכבדים, תושבי מגדל העמק. העיר היום מרכינה את ראשה בכאב עמוק ובאבל כבד עם הסתלקותו של מורנו ורבנו, בא הראשי של העיר, הגאון הרב מנחם אברהם, זכר צדיק לברכה. יוצא 9 באב, היום שבו אנו מתאבלים על חורבן בית המקדש ועל האובדן הגדול של עם ישראל לדורותיו, נפל לעירנו אבלות קשה משלה. הרב מנחם היה תלמיד חכם עצום, עמוד הוראה, ומי שידיו רב לו בכל מכמני התורה. לא בכדי כינו אותו רבים העילוי ממרוקו. אלפי תלמידיו ושומעיו גם הוא בצמא את תורתו, אך גדולתו לא נותרה בין כותלי בית המדרש בלבד. במקום שבו אחרים ראו קושי, הרב ראה שליחות. במקום שבו אחרים ראו שממה, הרב ראה אדמה הראויה לזריעה, והוא זרע.
הוא הקים מוסדות תורה, שיעורי תורה, מגבעות, מועדונים לנוער, תלמודי תורה, מעונות יום ומפעלי חסד. הרב כיהן כנשיא מוסדות התורה נר הצפון בברכתו ובעידודו של מרן, הרב עובדיה יוסף זיכרונו לברכה. המשיך להקים כוללים במוסדות ולהוסיף אור וקדושה בעיר. הישיבה שהקים, נזר התורה, הפכה לספינת הדגל של עולם התורה בארץ. אך לצד כל תאריו, מפעליו וגדולתו בתורה, אחת המעלות הבולטות ביותר שלו הייתה דווקא ענוונותו. הוא לא ביקש כבוד, הוא לא רדף אחר שררה, הוא נשא את כתר הרבנות ככתר של אחריות ושליחות. נאמר בפרקי אבות, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. הרב ברח מן הכבוד כל חייו, והכבוד רדף אחריו מפני שהיה ראוי לו. הוא היה איש חסד במלוא מובן המילה. דלתו וליבו היו פתוחים לכל אדם. הוא ידע להקשיב לכאב, לחזק משפחה, לסייע לנזקק, לעודד צעיר ולתת עצה טובה בשעה קשה. רבים ממעשי החסד שלו נעשו בשקט, הרחק מן העין. זו דרכם של אנשי אמת, לעשות טוב מבלי לבקש שיראו ומבלי לבקש שיספרו. זו הייתה דרכו, דרך של שלום, דרך של נועם ולא דרך של כפייה. דרך של קירוב ולא דרך של הרחקה. דרך של אהבת ישראל, כבוד לכל אדם ואמונה בכוחה של קהילה מאוחדת. מגדל העמק כפי שאנו מכירים אותה היום נושאת בתוכה את ביאת ידיו. בתי המדרש שהקים, התלמידים שחינך, המשפחות שחיזק, מוסדות החסד שייסד והאור שהוסיף, כל אלה הם מצבה חיה למפעל חייו. משפחת מנחם היקרה, אין מילים שיכולות לנחם על אובדן של אב, סב ומנהיג רוחני בשיעור קומה שכזה. אך דעו כי באבלכם משתתפת עיר שלמה. מגדל העמק כולה מחבקת אתכם, כואבת עמכם ומוקירה לכם תודה עמוקה על השנים שבהם חלקתם את יקיריכם עם הציבור. בשם העיר, בשם חברי מועצת העיר ובשם כל תושבי ותושבות העיר, אני מבקש לומר למורנו ורבנו, תודה על התורה שהנחלת, תודה על המוסדות שבנית, תודה על החסד שהרבית, תודה על הדורות שחינכת, ותודה על כך שבמשך עשרות שנים היית לעיר הזו מורה דרך, אב רוחני במגדלור של תורה ויראת שמיים. אמרו חז"ל, צדיקים במיתתם קרויים חיים. הרב מנחם יוסיף לחיות בתורתו, בתלמידיו, במוסדותיו, במשפחתו, וכל מעשה חסד שיעשה בעיר הזו יהיה בהשראתו. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. מוריי ורבותיי, יש המון תלמידי חכמים שיספידו, אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר לפי השעה, מפאת קוצר הזמן, אנחנו מבקשים מהספדנים לקצר. הרב יהודה מזרחי, רב בישיבת נזר התורה, למעלה משני עשורים, מכובד בדברי הספד. למרות שאני לא בן, אבל גם אני יכול לצעוק את הצעקה, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. לפני 25 שנה ראש הישיבה, שכבר אז הוא היה ענק שבענקים, הוא שמע שאולי אני יכול להתאים לישיבה. הוא לא שלח לרמוז שאני יכול לשלוח קורות חיים ולדפוק על הדלת כי אני באביון, אלא הוא בא לכולל. אומרים לי, הרב של מגדל העמק מחכה לך בחוץ. יצאתי החוצה, אדם כזה גדול, כשהוא החליט שהוא להני מתאים לישיבה, הוא הגיע אליי ולוקח לי את היד. אני רוצה שתהיה איתי, ועם היד החמה הזאת
הוא ריתך אותי אליו באהבה גמורה. כולו ענווה, כולו תורה, כולו מסירות. הגמרא מספרת על רבי יוחנן שהיה הולך ואומר, הכרם הזאת הייתה שלי, והשדה הזאת הייתה שלי, והבניין הזה היה שלי. אוי, כמה כספים חילקת כדי שהבחורים ידעו חומש, כדי שהבחורים יתעלו. כמה שדות לא קנית, אלא חילקת אותם מראש. אבל כמה פירות יש לך מאותם כספים. בכל מקום שהבוגרים שלך נמצאים, כולם יודעים שהם התלמידים של הרב מנחם. איזו ענווה, איזו הסתכלות קדימה, איזו מלחמה על כל דבר שבקדושה בלי פשרות, והכל עם ענווה. כשהייתה לו שאלה שהוא לא יכל להכריע, הוא היה שולח לרכסים איתנו הרמים, והיה אומר תמהרו, האישה צריכה תשובה דחוף. מה נדבר ומה נאמר? אבדה כזו גדולה, ראש הישיבה שבנה רמים, בנה ראשי ישיבות. כל הרמים שלו נמצאים בישיבה שעברו למקומות אחרים, הם ראשי ישיבות. כולם מרביצי התורה והכל מכוחך. כמה אנחנו חייבים, כמה אנחנו חייבים. איזה דוגמה אישית לכל מי שנפגש עם הרב. איזה לב רחב, איזה נתינה. התלמידים קיבלו הרבה יותר מהבנים בגשמיות. את הכל חילקת עבור התורה הקדושה. ביקשו לקצר, אנחנו רק רוצים בשם צוות הרמים ששבורים שבר על שבר, חשבנו לקום ולהתנחם על שריפת בית המקדש, וכבר בבוקר שמועה כל כך קשה, שקשה כשרפת בית אלוקינו. כמו שהרבנים אמרו, צריך הרבה זמן כדי לבאר את גודל האבדה, גודל האבדה הגדולה לכולנו. אבל אנחנו רוצים בהזדמנות זאת בשם הצוות לבקש סליחה ומחילה על כל השנים שהיו אם לא קיבלנו מספיק ולא התנהגנו כמו שצריך. יהי רצון שנזכה לתחיית המתים במהרה בימינו אמן. הרב יצחק ברוך גוטמן, רם מהבני ישיבה, ובאת מדברי הספד בכבוד. אבל יחיד עשי לך. בתוך כל האבל של כל המשפחה, של כל בני העיר, יש לנו אבל יחיד של הישיבה. ישיבה הקדושה שהייתה בנפשו. אני רוצה ברשותכם בקיצור רק להקריא גמרא. הגמרא מביאה, אמרו עליו על נחום איש גמזו, שהיה עצומה משני עיניו, גידם משתי ידיו, קיטע משתי רגליו וכל גופו מלא שחין. והיה מוטל בבית רעוע ורגלי מיטתו מונחים בספלים של מים כדי שלא יעלו עליו נמלים. פעם אחת הייתה מיטתו מונחת בית רעוע, ביקשו התלמידים לפנות מיטתו והחדר לפנות את הכלים. אמר להם, בניי, פנו את הכלים ואחר כך פנו את מיטתי שמובטח לכם. כל זמן שאני בבית אין הבית נופל. פינו את הכלים והחדר, פינו את מיטתו.
ונפל הבית. הוא היה ראש ישיבה, הרב מנחם, שלא ידבר על השנים הטובות, שכמה הוא תרם ונתן לנו לישיבה, והעמיד אותנו ויסד לנו, ובעזרת השם נמשיך בדרך הזאת לפי היסודות שלו. כמה הוא הכניס בחורים, כל מיני מושגים של הלכה וכל נושא, לפני החגים ולפני שמיטה ולפני כל נושא, הכניס אותם לעניין במתיקות שלו, בהבנה שלו, ברוחב דעתו. הבחורים היו ברמה אחרת, בידע אחר, בכל נושא ונושא. אבל גם בשנים האחרונות, כל זמן שאני בבית, הבית קיים. ועכשיו שמוציאים איתי את התור מהבית, אוי השם ירחם, לקורא נפל הבית. איך נסתדר הלאה, איך נמשיך הלאה? גם כשהוא לא היה איתנו, רוחו וחרפה עלינו, הבית היה קיים. אנחנו צריכים הרבה סייעתא דשמיא מיוחדת, שהבית באמת באמת ימשיך להתקיים כפי רוחו הגדולה, כפי השקעתו ומסירותו, לנסות משהו לחקות את דרכיו והליכותיו, לנסות משהו להעביר לתלמידים מדמותו הגדולה, מאישיותו הגדולה, מההשקפה שלו החזקה, מחוסר הפשרות עד הסוף. אני לא רוצה להאריך כמו שביקשו. אני מבקש גם מחילה, גם בשמי, גם בשם התלמידים, בשם כולם. ואני מבקש מהראש ישיבה, שיהיה מליץ יושר קודם כל על הרבנית, תקחי שהייתה ממש מסורה לו. הלכה אחריו בכל המדבר, בכל מקום. המשפחה נפל, כל הצאצאים, כל מי שצריך ישועה, הרב רב דוד, כל הנכדים והצאצאים, כל הישועות שצריכים והשידוכים, וכל מי שצריך. שיהיה מליצי של הבן הגדול רב שמעון, שהוא לקח על עצמו להוליך את הישיבה, וכמה סייעתא דשמיא הוא צריך. מליצי יושר על כל עם ישראל, זה לא סתם שמיתת צדיקים כחורבן אלוקינו, חרב הבית. כשיש בית המקדש, אז טובים האנשים הרבה יותר. הקדוש ברוך הוא, לפעמים כשהוא רוצה להקל על הציבור, שלא יהיה תביעה נוראה, הוא לוקח את בית המקדש ועד התביעה פחות. כאשר הרב מנחם בעינינו, התביעה להגיע לדרגות היא הרבה יותר גדולה. אבל כשאין הצדיק בעינינו, נו, אז כבר אין לנו כזו דוגמה, אז הקדוש ברוך הוא יכפר עלינו. שיעזור, שיבולה המוות לנצח, ומחר שתימם על כל פנים ונאמר אמן, ולא יישמע עוד שעות בשבר בגבולנו. הבן הגדול, הבן יקיר לי אפרים, שמוסר נפש על המוסדות, סעד במשך שנים את מורנו ורבנו הרב שמעון מנחם, מכובד בדברי הספד. אבל אני לא מאמין שאני צריך להספיק אותה. מעבר לזה שנכתבת. חשבתי שאתה אדם נצחי. במושגים שלנו. לפני 3 שנים ישבתי איתך בסלון, מסתכל בזה. ואמרתי לך סתם כשיחת רעים, כמה פעמים סיימת את השעה. אז אמרת לי, תלוי איך, תלוי באיזה אופן, תלוי עיון. בקיצור, הגענו למוסכמה שזה עד 13. לאחר מכן, שאלתי לך כמה פעמים למדת את הרמב"ם. הוא אומר לי 7 פעמים. עכשיו, בימים כתיקונם אולי עונה, אבל ניסנתי את זה. אחר כך עלתה הדרך, שולחן ערוך, 8 פרקים להרמב"ם. וזהו, אמרתי לו, אז מה הוא אומר לי?
הוא אומר לי, ומה עם מסילת ישרים? את זה לא שאלת. אמרתי לו, מסילת ישרים לעומת הרמב"ם. הוא אומר לי, זה השולחן ערוך של המידות. בלי זה אין רמב"ם, ואין שולחן ערוך, ואין כלום. אבא, אין לי את היכולת. אין לי את היכולת הרוחנית, השכלית, להסביר אותה, קטונתי. ממש קטונתי. זה לא מטעמי ענווה, זה האמת. סך הכל, אני עומד פה ומבקש סליחה. מבקש סליחה. אם לא טיפלתי לך כראוי, ואני בטוח שלא טיפלתי לך כראוי. תפלל עלינו, ועל אמא. כמה היא נתנה לך, כמה היא מסרה את נפשה למענך, למען המשפחה, למען המוסדות. אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. זה לא 20 ולא 30 שנה. זה כמעט 60 שנה. לא, סליחה, 50 שנה. אבא, תתפלל עלינו. תתפלל עלינו. כמו שדאגת לנו פה. היית מרא דאתרא וראש שיבה. ודף יום ויום ולילה לא ישבותו. ולא נסעת לחוץ לארץ. הכל במסירות נפש. לכן אבא, תתפלל עלינו, על אמא, על האחים, על האחיות, על המוסדות שבנית במסירות נפש, ושיהיה לנו כוח, חזק תרגיל. יבולם מלך הנצח וברכה השם עמם מעל כולנו. רבותיי, אפשר לדבר שעות, ימים, שבועות וחודשים, וספרים אפשר לכתוב במשך עשרות שנים שליווינו, התלווינו, אבל הזמן קצר. יום שישי היום זכית להיפטר ביום כזה, כמו שהזכירו פה כבר קודמיי. אנחנו מקצרים בדברי הספד, מזמינים בדברי הספד את אחד הנכדים, הרב דוד אזולאי, בכבוד. מי האדם הנח כזה? דיברו כבר על המסירות נפש של סבא. אני הייתי הנכד שלמד בישיבה. אני יודע מה זה מסירות נפש. אני יודע מה זה מסירות נפש. לפני כמה שנים סבא עשה תאונה בערב שבת. נשברה לו הכתף, הוא היה מדמם בפה. אחר כך גם אמרו שהיה לה אירוע מוחי באותו זמן. הוא אמר לי, יש תמרים בפגש, תביא אותם לישיבה. אז הראשי וככה דואג לבנים שלו, לתלמידים שלו. כל בוקר הוא היה לקח אותי, הייתי ישן איתו בבית. הוא היה אומר, סבתא, כיבסה את המגבות לישיבה, תביא את זה לישיבה. דיברו על היד החמה שהייתה לך. כמה אנשים היד הזאת נגעה, וכמה תלמידים היד הזאת הרימה. אנחנו בוכים, באמת, אנחנו כאובים ודואבים, אין לנו מנחם. אבל עין במר בוכה בלב שמח. אבא, אנחנו יודעים לאן אתה הולך. אנחנו יודעים מה מחכה לך שמה. כמה רש"י יצא לקראתך עם מאות ואלפים של מבחנים של תלמידים שהרמת.
השבוע אני פגשתי אדם שהכיר אותך. הוא אמר לי שבתקופה של הישיבה אתה למדת את כל הלכות רפות טור בית יוסף עם כל האחרונים בשבוע והלכת להיבחן. אני לא מדבר על הגדלות, אני מדבר על הענווה. הלוואי ונזכה לקחת ממך מאית של המאית ולגדול בתורה. תראה כמה תלמידים תמליץ יושר בעד סבתא, מסרה עליך נפש, כמה היא דאגה לך, אין לי בכלל לתאר, זה בכלל לא נתפס. תתפלל עלינו ועל כל עם ישראל, על הנכדים, על הנכדות, על כולם, שנזכה ללכת באור שלך ונזכה לתחיית המתים במהרה בימינו אמן. הרב המשגיח, גיסי היקר, הרב שלומי שטרית, מכובד לדברי הספד. אני לא בן, אבל אני מרשה לעצמי לומר שאני כמו בן. אבי רכב ישראל ופרשיו. כמה פעמים שהייתי אצל רב חיים קניאבסקי אמר לי אתה חייב בכבוד איתו כמו אביך, ומאז מה אני מתנהג איתו כמו אבא, כבוד של אבא, ואני יודע מה זה אבא. ותדעו לכם, הוא אבא לא רק של הילדים שלו, אלא הוא אבא של אלפי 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 ילדים, אפילו רבבות. מזה 25 שנה אני נמצא איתו בישיבה יד ביד, וראיתי איך הוא לוקח ילדים, איך הוא עושה יש מאין. החיים שלו זה היה לגדל ילדים לתורה בדרך ישראל סבא. איך הוא לוקח ילדים, מרומם אותם, דואג להם גם בגשמיות וגם ברוחניות, מטייל איתם, מדבר על ליבם, בונה אותם. אוי נא למגדל העמק יבדק לי חמדתה. הכלי החמדה של מגדל העמק, אולי אני אומר זה להרבה יותר גדול הוא בכל העולם, אבל מגדל העמק היום יבדק לי חמדה. מי ייתן לנו תמורתך הרב? מי? איפה יצא בית הושיע? את מי נשאל? למי נפנה? אין לנו למי לפנות. כל דבר היינו פונים רק לרב, בכל דבר ועניין. אבא, קשה לי לדבר משהו דבר. גם כשהיינו עולים רואים אותך ולא היית איתנו כל כך, אבל אתה איתנו. היה ספר מוסר מעליך. דיברו איתי פעם על הכתבים, למה הוא לא כתב. אמרתי להם, יש אנשים שכותבים ספרים, אבל הרב בנה תלמידים. הוא יצר אנשים יש מאין,
ומי שכבר היה הוא גידל אותו ורומם אותו 1000 ענפים על מה שהוא היה. שאי סביבנה איחורי. תראו את כל התלמידים, כולם. כל אחד מיוחד פה, שכל תלמיד פה מרגיש שהוא בן יוחנן. הוא אמר, כל אחד אומר לי, אתה יודע איך הראשי אוהב אותי? לא נראה לי שמישהו יודע אם הוא אוהב אותי גם כמוהו. כל אחד, אתה שואל כל אחד. זה לא לקצר, אבל אני מבקש מהרב. ראשית שתהיה מליץ יושר על הרבנית, שהייתה למנך כל החיים, בדאגה ובמסירות נפש כל פעם, כל מה שעשית היא הייתה לי מנך, על הבנים ועל הבנות, על החתנים והכלות, על הנכדים והנכדות ונינים. ובעיקר תן כוח בסייעתא דשמיא לבן הגדול לשמעון, שימשיך לנהל את הפרויקט של החיים שלך, את הפרויקט הגדול הזה, ברוך השם. הוא אומר לי, אתמול ישבנו במסיבת סיום בישיבה, הוא אומר לי, חבל שאבא שלי לא רואה את זה. חבל שאבא שלי לא רואה את כל מה שהוא רואה. הכל משלו. הכל משלו. אנא, תעתיר בעדינו, שיהיה לנו סייעתא דשמיא. ולשמעון ולכל מי שיעסוק במלאכה, ויבולע המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. אמן. מוריי ורבותיי, אני מבקש מחילה בשמי, בשם המשפחה, מכל אחד שלא קיבלנו אותו לדבר מפאת קוצר הזמן. אתם מבינים את העניין, עוד ידובר ועוד יסופר. אחרון חביב, אנחנו מכבדים את ראש חברה קדישא והחתן של אחותו, הרב אשר בן דוד, בדברי הספד. בבקשה. ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אמרת דעת רש"י, ייבדל לחיים טובים ארוכים ושלום, הרב יצחק דוד גרוסמן שליט"א. ברשות כל הרבנים שפה. אני עומד פה לא בגלל חברה קדישא, אני עומד פה בשביל כל אלה שעומדים פה, כי כל מה שיש לנו בתורה, בדרשות, בתורה ובתפילה, הכל זה של הרב הקדוש הצדיק הזה המונח לפנינו. אמר להם רבי עקיבא, הניחוה שלי ושלכם שלנו. אני לא מדבר מגרוני, אלא מגרונכם כולכם, תלמידים, רבנים, ראשי ישיבות, כוללים. כל זה שייך למורנו ורבנו ועטרת ראשנו, שנכתב מעמנו. כה אמר אדוני צבאות, קראו למקוננות ותבואנה, תלמדנה נשים בני בכי ומספד, כי עליו מוות בחלוננו. מהחלון נכנס לפנות בוקר, צועקים לאבינו שבשמיים, בשמע ישראל, בשיר השירים, בביטוי, בבקשת מחילה 1000 פעמים. אבל רצה קודשא בריחו, דוד ירד לגנו, לרעות בגנים וללקוט שושנים, שהצדיק הוא בבחינת שושנה. אני אומר בשם הרבנים פה כולם, מלאכים שירדו מן השמיים למגדל העמק, שהתורה של מגדל העמק של הרב המונח לפנינו, ושייבדל לחיים טובים ארוכים, אמר דעת רב רוחמה. ואומר לי הרב מנחם, הכניס אותנו לפני 40 שנה לכולל של הרב. תלמדו תורה, תורה מגנה ומצלה. 30-40 שנה לא זזנו ימינה ושמאלה. אלי הרב, עד היום אנחנו צועקים, כך אמר הרב, כך רצה הרב, כל הלכות אבינו, כל העניינים. עבד חסיד מן הארץ,
ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. לכו תדעו חבר'ה, איזה גזירה על עם ישראל, איזה גזירה רעה על עירנו. אין, שום טיל לא נכנס למגדל העמק בזכות התורה שפה. זה שלהם, זה שלהם החבר'ה, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. מורנו ורבנו וראש משפחתנו, לא בשם החברה קדישא, מפחדים לגוע בגופה הקדושה הזו, בשם כל מי שעומד פה, ועוד אלפים ואלפים שעשית בהם תורה. אני אגיד לכם, אחי ורעי, בחרו תלמידי חכמים, רבי עקיבא היה משחק. הרב מנחם, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה אומר בשבת זו, שמי שנפטר בשבת זו, מביא למשפחה ולקהילה 7 דנחמתה. רק הקדוש ברוך הוא יכול לנחם את הצער הגדול של הרבנית ושל הילדים. מיתתו שלמה בן פורת יוסף, ברכה בראשכם בנים ובנות, חתנים וכלות, נכדים ונכדות ונינים. כל יוצא חלציו, יראים ושלומים. מי זוכה לדבר הקדוש הזה? הרב אמר לי פעם, מי שנותן את ליבו לילדי עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מפנק אותו בילדים שלו. אז אני לא מדבר, אני קטן שבקטנים תולעת קטנה באדמה. בשם כל האברכים, בשם כל התלמידים, אם אנחנו יודעים משהו היום, שלך הוא. שאי סביב עינייך ולכולם נקרצו באו לך. אחי ורעי אנוכי ומנחמכם, קומי אורי כי באורך, עת צפות ועת בכות ועת לצעוק, אבל עת לדעת שאת האור הזה אנחנו ממשיכים, אנחנו מחויבים להמשיך דרך ישראל סבא, מה שלימדת אותנו, במסורת אבותינו, שהתורה זה עיקר העיקרים, זה מה שלימדת אותנו עליו. יהי זכרו ברוך לעד, גודל פרצות יגדול פרצות מעליכם. קומי אורי כי באורך, כבוד השם עלייך זרח. אמר רבי שמעון בן לקיש, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, להנחיל לו אהבה יש. הרב בעזרת השם יגיע לחיי העולם הבא לגן עדן ערב שבת קודש של נחמה, וירוצו איתו אלפים מאות ואלפים של דפים כמעשה דרבי חנניה בן תרדיון, פה בבית המדרש הזה, בכל העיר, בכל מקום ומקום שיש תלמידים שהרביץ בהם תורה, כל זה יעלה אצל קודשה בריחו, ומלעמוות לנצח, ומחה השם דמעה מעל כל פנים, חרפת אבו יסיל מעל כל הארץ, כי השם דיבר. זכרו ברוך לעד, אמן. נמשיך את דרכו בדרך ישראל סבא, אמן. ברכת חזק וברוך. מוריי ורבותיי, אנחנו מבקשים מחילה מכל מי שלא כיבדנו. כמה הודעות, להיזהר בעזרת השם כשאתם יוצאים, שלא יהיה פגע, ולאט לאט אנחנו מכאן בעזרת השם נוסעים לירושלים, הטהרה תהיה בשמגר, וההספדים בשמגר בירושלים, ומשם להר המנוחות. יש כאן אוטובוסים לרווחת התושבים הלוך וחזור. הנכדים בעזרת השם מלווים את המיטה. אנחנו מבקשים מחילה בשמי, בשם המשפחה, בשם כל תושבי מגדל העמק. אנחנו נהגנו כבוד במורנו ורבנו, יבולה אמר לפנינו, ואיך נראה לי הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגיד תורה וידיר. גדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועל מען תגרה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב ושיחם. אמן. חייכון וביומכון ובחיית לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. ודין שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך ויתברך ויתפאר ותרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי תקודשה בריחו. אמן. נעלם מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמם ואמרו אמן. עם ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון להסכים בו ותקא נשתתי באתר דן ולי בכל אתר ואתר
יהיה לנו עולון ובוא חינם חיסה ורחמם תודה מראה שמיה והרם אמרו אמן. יהיה של אמר רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וכולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו וכל עמו ישראל אמרו אמן. יעשה שלום במרומה והוא ברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אמרו אמן. מבקשים מהנכדים להרים את המיטה.